טוב, ביי כולם, אני רוצה לעזור לאמא שלי לאפס את הבית, כי היא כל הזמן לקחה אותנו כל סופש, כל השבוע. מה זה סופש? כל השבוע היא לקחה אותנו למקומות, הלכנו, היינו גם בחופשה וזה, והכל היא עשתה ועזרה וזה, עשתה הכל. עכשיו אני רוצה לעזור לה לאפס את הבית. אז אני עכשיו מוציאה לי בגדים, ובואו נתחיל. אני רק אתלבש שנייה, ובואו נתחיל. רגע, עכשיו אני אתלבש. טוב, אז אני התלבשתי. עכשיו אני אני רק אוציא לי כמה דברים ואתחיל. פשוט היה איזה סטרס בבית, אז הייתי צריכה לעזור לטפל בזה. אז הנה, עכשיו חזרתי ואפשר להמשיך. כאילו להתחיל לנקות. פה יש לי בגדים, סבבה. בואו נתחיל להוריד הכל מהשולחן וננקה אותו שנייה. גם יהיה לזה מלא חלקים, כי יש לי רק עוד דקה בערך. שנייה, אני אוריד הכל ואחזור אליכם. פיניתי את השולחן, עכשיו אני אתחיל לנקות אבק. שמתי שירים של בת דודה שלי ועכשיו אני מתחילה. שנייה. הנה, עכשיו אני אחפש את הסמרטוט. הנה. שנייה. ושתדעו שאף אחד לא ביקש ממני לעשות את זה, כן? ואני עושה את זה מרצון. איך? סיימתי לנקות, עכשיו אני אחזיר את הדברים לשולחן. סיימתי לסדר את השולחן, עכשיו אני אשים את זה על השולחן. שנייה. אני אשים את זה. אז שילמתי ודם שלי. יש לי פה את השירים של בת דודה שלי ברקע. אני אשים את הרומן שלי פה. זה. ואם תחזור. טוב, סידרתי.